אז נעים מאוד, תודה על ההזמנה. נדבר היום על פרויקט חיים דיגיטליים 2030 ועל הפעילות שאנחנו עושים במעבדה למדה, שבה אנחנו משתמשים בכלי AI ו-Machine Learning, למידת מכונה, לפתור בעיות שהן בעיות עסקיות מורכבות. המעבדה באה לגשר על הפער בין האקדמיה לתעשייה שהיום מצטמצמת במהירות, והרעיון הוא להביא בעיות מורכבות מהתעשייה שבדרך כלל מגובות בנתונים שהם נתונים ייחודיים כדי לפתור בעיות שונות. אני חייב להזכיר, היה פה אסי שמלצר, שמשפחת שמלצר תרמה גם את מכון שמלצר לתחבורה חכמה, והיא לא רק מסייעת לסטודנטים, גם לא פחות חשוב תומכת בנתונים מאוד ייחודיים. בכלל בארץ, למי שעבד בארצות הברית, בארץ יחסית קל להשיג נתונים, הרבה יותר ממקומות אחרים, וזה נותן לנו יתרון בלתי רגיל. חלק מהחברות רשומות פה וחלק לא. אני אדבר על הפרויקט שנקרא Digital Living, פרויקט משותף עם סטנפורד, שנתמך על ידי קרן קורת ב$5 מיליון, כשהרעיון שלו היה להסתכל על החיים של כולנו בעוד סדר גודל של 10 שנים, מתוך מחשבה, 10-15 שנים, מתוך מחשבה שלפני 10-15 שנים החיים היו מאוד שונים. אני חושב שאפילו האייפון רק יצא, וכל האפליקציות והשירותים שאנחנו מכירים היום, שהם חלק מהחיים שלנו, לא היו קיימים. וזה פחות או יותר הקצב שבו אנחנו מצפים לחדשנות גם בשנים הבאות. במיוחד קראנו את זה Digital Living, כי מצד אחד יש את החלק שהוא ה-Living, החלק הפיזי של כולנו, ומצד שני האפשרות להעביר תהליכים לעולם הדיגיטלי ולהשתמש ב-AI כדי לשפר אותם. דוגמה קלאסית זה אובר, שבה בבת אחת אנחנו מקבלים תמונה דיגיטלית של כל הביקושים בעיר חכמה, ויודעים לפתור בעיות אופטימיזציה כדי לשלוח אנשים ומוצרים ממקום למקום. אז הרעיון היה באמת לקחת את החזון הזה ולפרק אותו לשלושה מרכיבים עיקריים. אחד, להתעסק בתחום של סביבה חכמה, שזה ה-environmental. החלק השני זה להתעסק במערכות שהן מערכות תומכות החלטה, שהן נשענות על רשתות חברתיות, אבל לא כמו שאנחנו היום משתמשים ברשתות חברתיות במיוחד להעביר את החוויות שלנו, אלא להשתמש ברשתות חברתיות כדי לאפשר לקבל החלטות בקנה מידה גדול גם בחברות וגם בארגונים כמו ערים ואפילו ברמה של מדינות. והדבר הלא פחות חשוב זה להשתמש בטכנולוגיה הזאת בסופו של דבר להפוך את החיים של כל אחד מאיתנו לטובים יותר. זה יכול להיות בהיבטים של בריאות, בהיבטים של well-being, שזה קשור למה שאנחנו עושים בזמן הפנוי שלנו, איך אנחנו מתקדמים בהיבטים המקצועיים, בעבודה, וסביב כל אחד מהמעגלים האלה יש קבוצות של חוקרים עם אפליקציות שונות. ומה שחשבתי במסגרת הזמן המאוד קצר שיש, לתת לכם דוגמה ממחקר שנוגע כל אחד בתחום אחר, קצת לטעום, ואנחנו כמובן מזמינים אנשים שרוצים ללמוד, להיכנס לאתר ולהיות בקשר. אז החלק הסביבתי הוא הראשון של ערים חכמות, לא צריך באוכלוסייה הזאת להסביר מה זה ערים חכמות, זה הרבה מעבר לתחבורה חכמה או לשימוש נכון באנרגיה. זה קשור גם לבניינים חכמים שמדברים אחד עם השני, זה קשור גם לאופן שבו אתה מחלק ודואג לשרשרות אספקה בעיר. יש אינסוף דוגמאות, והפרויקט, אחד הפרויקטים הראשונים שעשינו בתחום הזה, זה מה שנקרא Human Mobility Patterns, לנתח את התנועות של אנשים בסביבה של ערים, במקרה הזה זה באזור גוש דן וגם בדרום, ולמעשה לבנות מודלים
הסתברותים שמסבירים איך כל אחד מאיתנו, לכל אחד מאיתנו מין מודל מסביר כזה, שהוא מתאר את התנועה שלנו במהלך הימים, מה הסיכוי שאם אנחנו נמצאים בבוקר בחדר כושר, האם זה משפיע על המיקום שלנו בהמשך היום. כמובן שאתה אוסף את המידע הזה, שזה גם חשיבות מבחינת ניהול העיר החכמה, למשל, אתה יודע איפה אתה צריך לחלק יותר או פחות אנרגיה, אתה יודע איך אולי לנתב תחבורה יותר נכון, אבל זה גם נכון לרמה האישית, אתה לומד על סוגים שונים של אנשים, קראנו זה מוביליטי לייפסטייל, ומסתבר שיש שכונות שלמות שאפשר לאפיין את התושבים שלהם גם לפי הצורה שבה הם נהים. אז זה דוגמה של מודל אחד, יש כמובן מודלים מורכבים שמתארים כל אחד מאיתנו את התזוזות שלו, ואפשר לקחת אוכלוסייה של עיר ולחלק אותה לקבוצות לפי המוביליטי לייפסטייל שלה, ואתן לכם כמה דוגמאות, זה דוגמאות של פרופילים שבגדול הם נראות ככה, אנשים שבסך הכל קראנו להם working 9 to 5 או עובדי משרד, הם בצורה די מסודרת יוצאים בבוקר, חוזרים בערב, יש ימים קבועים שהם לא נמצאים, הפעילות שלהם היא מאוד סדורה. יש פרופיל של בעלי מקצוע, או באנגלית traveling salesman, אנשים שלמעשה זזים ממקום למקום, אפשר לחשוב על, יכול להיות בעל מקצוע שהציוד שלו מאחורה והוא זז ברחבי העיר, בצורה שהיא הרבה יותר סטוכסטית. אפשר לדבר על אנשים שהם עובדים דווקא בלילות והתנועות שלהם הם אחרות. אפשר לדבר על פרופיל ה-home sweet home, זה שאוהב להיות בבית, ואז רואים בדיוק מתי הם יוצאים, מתי הם נשארים, מה דפוסי ההתנהגות שלהם, וגם פרופילים כמו סטודנט, מישהו שרוב השבוע נמצא באזור העיר, ואז בסוף שבוע נוסע להורים מחוץ לגוש דן, לאכול ולהתארגן לקראת השבוע החדש. אז אפשר לקחת עיר שלמה או שכונה שלמה, זה מה שעשינו, ואתם רואים פה לוד, כפר סבא, עוד השרון, יהוד, כל שכונה כזאת, לראות איך היא מאופיינת מבחינת פרופילי ההתנהגות של התושבים. אז למשל רואים שבלוד יש הרבה מאוד בעלי מקצוע שמסתובבים, פחות למשל, באזור עוד השרון, אבל יש יותר סטודנטים. אז למעשה, גם ברמה של בלוק של בניין וגם ברמה של שכונה, אפשר באמת לתאר איך האנשים מתנהגים מבחינת הפרופילי התנועה שלהם, וכמובן, זה מצע, כפי שהסברתי, גם למשל לשיתוף רכבים, אפילו לדברים הטריוויאליים, אתם יודעים, אנחנו מקבלים טלפונים תמיד בשעה לא נכונה, אם מישהו רוצה להציע לנו הצעה, אז הנה אתה יודע לפחות מתי לפנות לבן אדם בזמן היותר נכון. אז זו דוגמה לטיפול באפליקציה שהיא סביבתית. מילה על אפליקציה שהיא בתחום של ה-personal well-being. אנחנו בטווח מאוד קרוב נהיה מכוסים בחיישנים, גם לבישים וגם בתוך הגוף, שימדדו הרבה מאוד פונקציות בגוף שלנו, זה יעבור לענן ויעבור למרכזים שבהם ינתחו א' את הפרופיל שלנו וגם פרופיל של אנשים דומים לנו, וילמדו הרבה יותר למשל על שלבים שונים בכלל בפעילויות גופניות או במחלות. ויש פה מחקר שבו אנחנו על סמך סנסורים מודדים אחוז של סוכרים ומלחים בגוף ויודעים, סליחה, בכל שלב, להפעיל את הסנסורים הנכונים. מה שאתם רואים בתמונה למעלה, זה מעבר, זה למעשה מעקב אחרי המצב של הגוף על סמך אותם סנסורים, כאשר בו זמנית, בגלל שמדובר באלפי סנסורים, אנחנו מבצעים אופטימיזציה ויודעים איזה סנסורים להפעיל בכל מצב, אלה שיכולים לאתר את השינוי במצב של החולה. ואני שומע את הצפצופים, אז אני אסיים באפליקציה החברתית. אנחנו מדברים על קריירה של אנשים, זה כנס מקצועי. היום אנשים שרוצים להיכנס למקצוע שואלים
אולי בן דוד, מישהו שמכיר, מה הוא מציע, איך לפנות. אבל אפשר לקחת היום מלינקדין, ויש חברה בשם טלניה שאנחנו עובדים איתה, מיליוני פרופילים של אנשים, וכמו שאנחנו בווייז מתכננים את המעבר שלנו ממקום א' למקום ב', אתה יכול לתכנן את הקריירה שלך. אם אתה רוצה בסוף להיות VP R&D או מנהל תוכן בחברת מדיה, מה הדרך הנכונה לעבור בין העבודות? איזה מקצוע יאפשר לך להתפצל ואיזה מקצוע לא? מחקר של אלון סלע ואילה חלוץ בן גל. האינפורמציה שאנחנו מגבלים שם היא מאפשרת ממש לתכנן מסלול קריירה. אז אני חושב שמסביבנו יש אינסוף אפשרויות. לפעמים טוב שיש בני אדם לעשות משימות שהמחשבים החכמים לא יכולים, ובסך הכל יש לנו עתיד מאוד מעניין לפנינו. אז תודה רבה וכל טוב.